אוקיי, הפעם אנחנו נדבר על קריטריונים ללחסון של מטריצות. אז קודם כל נעשה איזשהו סוג של מבוא. כדי שאנחנו נלחסן מטריצה, מה אנחנו צריכים? וטוב להגיד מראש שאנחנו נדבר על לחסון אוניטרי. כלומר, אנחנו נראה שאין איזה קריטריון כללי שנותן לנו תנאי הכרחי ומספיק לחסון מטריצות, אבל נראה שיש קבוצה של מטריצות נורמליות, שמעל המרוכבים הם בהכרח, אם מטריצה היא נורמלית, היא בהכרח לחסינה אוניטרית, ובפרט לחסינה מעל המרוכבים. אז, נתחיל מזה, מה אנחנו צריכים כדי שמטריצה תהיה לחסינה? קודם כל, אנחנו צריכים שהפולינום האופייני שלה יתפרק לגורמים ליניאריים מעל אותו שדה בו היא מוגדרת. דבר שני, שהריבוב האלגברי ישווה לריבוב הגיאומטרי של כל פולינום אופייני. או שורש של הפולינום האופייני. אוקיי, עכשיו, בוא נדבר על לחסון אורתוגונלי. מה זה לחסון אורתוגונלי? אם יש לנו מטריצה ממשית A, אנחנו אומרים שהיא לחסינה אורתוגונלית, אם היא דומה למטריצה אלכסונית, לא סתם דומה, אלא דומה אורתוגונלית. זאת אומרת שמי שמלחסן את A, זאת מטריצה אורתוגונלית. מה זה מטריצה אורתוגונלית? שמתקיים Q מינוס 1 שווה ל-Q T. מה שנקרא מטריצה אוניטרית, כלומר ש-T נחשום A או Q, זה Q שווה I. אוקיי? זאת אומרת, אבל מעל הממשים אנחנו מדברים על אורתוגונליות, אז מטריצה לחסינה אורתוגונלית, אם יש מטריצה אורתוגונלית שמלחסנת אותה. טוב, זה הגיוני. אז מבחינת הממשיים, כשאנחנו מעל הממשיים, תנאי הכרחי ומספיק לכך שמטריצה תהיה לחסינה אורתוגונלית, זה שהיא תהיה סימטרית, כן? אוקיי. אפשר להוכיח את זה גם אם יש לנו A, אם נגיד יש לנו מטריצה שדומה אורתוגונלית למטריצה אלכסונית, אז מה קורה? יש לנו A ששווה לביטוי הזה, A מלוכסנת על ידי מטריצה אורתוגונלית. למה כתבתי AT? ככה. טוב, זה לא משנה איך כתבנו. אז אם נסתכל על A טרנספורט, שזה בעצם מה שנקרא הצמוד של A מעל הממשיים, אנחנו נקבל בסופו של דבר ש-A שווה ל-T. אז עבור A של החסינה אורתוגונלית, מקבלים ש-A שווה ל-AT, כלומר, אלו מטריצות סימטריות. אז, מעל הממשיים אנחנו אומרים לחסון אורתוגונלי. מעל המרוכבים אנחנו אומרים לחסון אוניטרי, כמו שיש מטריצות אורתוגונליות ואוניטריות שגם מייצגות דברים דומים. אז, במרוכבים אנחנו מדברים לחסון אוניטרי, והמטריצות, הטרנספורמציות, שימו לב שטרנספורמציות ומטריצות התחלפו הרבה, שהן יכולות לעבור לחסון אוניטרי, הן הטרנספורמציות או המטריצות הנורמליות. אוקיי, עכשיו, איזה מטריצות נורמליות? אנחנו נראה בסוף את כל הרשימה, אבל בעיקרון, בגדול, זה הצמודות לעצמם בהתאם בממשים במורכבים, אנטי-הרמטיות או אנטי-סימטריות, ואוניטריות, אורתוגונליות, אלה בעיקרון המטריצות הנורמליות, לא, אלה מקרים פרטים של מטריצות נורמליות, אנחנו נראה שיש עוד מטריצות נורמליות. אבל אלה משפחות שאנחנו כבר מכירים, וזה מבטא חלק חשוב. אז אנחנו נגיע בסופו של המשפט שטרנספורמציה ליניארית שהיא נמצאת במרחב אוניטרי, ושימו לב, אוניטרי, כי מעל מרחב אוקלידי זה לא נכון. מעל מרחב אוקלידי אנחנו מדברים על הטרנספורמציות האורתוגונליות, סלש המטריצות הסימטריות שאין לחסינות אורתוגונליות. מעל המרחב האוקלידי, מעל מרחב אוניטרי, אז אנחנו אומרים שמטריצה או טרנספורמציה לחסינה אוניטרית, אם ורק אם היא נורמלית. אוקיי, אז אם יש לנו, איפה אני? רגע, שנייה, אני מאבד את זה ככה. שנייה, זה מפריע לי. יופי, תודה.
אם יש לנו A מטריצה ריבועית מסדר N מעל F, כן, מטריצה ריבועית. אז באופן עקרוני אנחנו אומרים ש-A לחסינה אוניטרית, אם ורק אם היא דומה אוניטרית, כלומר שיש מטריצה אוניטרית שמלחסנת אותה, היא דומה אוניטרית למטריצה אלכסונית. Q היא המטריצה האוניטרית שמלחסנת את A. אז שוב, A לחסינה אוניטרית, אם ורק אם, קיימת מטריצה אוניטרית שמלחסנת את A. כלומר, A דומה אוניטרית למטריצה אלכסונית. אז אם Q אוניטרית ומתקיים הדבר הזה, בגלל ש-Q אוניטרית, אז Q מינוס 1 שווה QT, אז מתקיים הדבר הזה, אז זה שווה למטריצה אלכסונית, כלומר, A דומה אוניטרית למטריצה אלכסונית D. אוקיי, אם יש לנו טרנספורמציה לינארית, ושימו לב, הרבה פעמים יהיו לנו את ההגבלות ממטריצות לטרנספורמציות, אז אם T טרנספורמציה לינארית, מרחב מכפלה פנימית N, מימדי V, אז אנחנו קוראים לטרנספורמציה הזאת, שהיא לחסינה אוניטרית, אם יש לנו בסיס אורטונורמלי, שבו אנחנו יכולים להציג את T על ידי מטריצה אלכסונית. דרך אגב, אני חושב שזה משפט אם ורק אם. למה הייתקתי רק את האם? Wait a minute. זה נראה לי משפט אם ורק אם. רגע. שנייה. לא, הם קודמים שזה רק אם. טוב, יאללה, בסדר. אם אנחנו, זה מעל מרחב אוניטרי. אם אנחנו מעל F, זה נקרא לחסינה אורטוגונלית. אז אוקיי. עכשיו הם עוברים, הבנתי. עכשיו עוברים לביסוס, ממש ל משפט. אז אומרים שמטריצה ריבועית A מעל F לחסינה אוניטרית, אם ורק אם, קיים איזשהו בסיס אורטונורמלי, שכל האיברים שלו הם וקטורים עצמיים של A. זוכרים מה אמרנו פעם ש-A לחסינה, אם קיימת מטריצה מלחסנת של A, כך שלחסון של A מביא למטריצה אלכסונית. אבל מה אמרנו על המטריצה המלחסנת? שהמטריצה המלחסנת היא פשוט מכילה את הוקטורים העצמיים כעמודות שלה. אם כך, זה אומר שהמטריצה המלחסנת בעצם מכילה N עמודות של וקטורים עצמיים, כשוקטורים עצמיים בלתי תלויים, כלומר שכל אחד שייך ל... כל אחד בלתי תלוי, זאת אומרת שהוקטורים העצמיים, הקבוצה הזאת, הם בסיס. עכשיו ב... לחסון אוניטרי, אנחנו צריכים שהבסיס הזה יהיה אורטונורמלי. אז אם יש בסיס אורטונורמלי של וקטורים עצמיים, אנחנו יכולים ליצור את המטריצה המלחסנת של A. וקטורי בסיס כאלה שקוראים... כן, אז זה מה שאמרנו, יפה. שוב, מטריצה ריבועית היא לחסינה אוניטרית, אם יש לנו בסיס אורטונורמלי של וקטורים עצמיים, בעזרת הבסיס הזה אנחנו יכולים ליצור את המטריצה המלחסנת, את המטריצה האוניטרית המלחסנת, על ידי כך שנרשם את הוקטורים האלה, וקטורים העצמיים האלה, כעמודות של המטריצה המלחסנת. עכשיו, שוב פעם, דיברנו על מטריצות, נדבר על טרנספורמציה. טרנספורמציה ליניארית היא מ-V ל-V, לחסינה אוניטרית, אם ורק אם יש לנו בסיס אורטונורמלי, שכל האיברים שלו הם וקטורים עצמיים של T, ובבסיס הזה T מוצגת כמטריצה אלכסונית. אז אומרים ש-T לחסינה אוניטרית. אוקיי, וכמובן שנוכיח את זה. אז אנחנו מתחילים מזה שאנחנו מניחים ש-A לחסינה אוניטרית. אם A לחסינה אוניטרית, מה אמרנו? שקיימת מטריצה מלחסנת, נקרא לה Q, שהמטריצה המלחסנת הזאת היא אוניטרית. כלומר, אם A לחסינה אוניטרית, אפשר לרשום שהמטריצה המלחסנת גורמת ל-A להפוך להיות המטריצה האלכסונית D, שהיא מטריצה אלכסונית, שהערכים העצמיים נמצאים לה לאלכסון. עכשיו, Q מלחסנת את A. אם ככה, כמו שעשינו את הדיון לפני רגע, העמודות של Q הם וקטורים עצמיים של A. הם וקטורים עצמיים של A, אבל אנחנו יודעים ש-A אוניטרית. קבוצה של וקטורים בלתי תלויים ליניאריים, בוא נגיד את זה ככה, מטריצה אוניטרית היא מטריצה היא אוניטרית, אם ורק אם
עמודותיה סלש שורותיה הם בסיס אורתונורמלי של Fn. לכן, אם A מטריצה לחסינה אוניטרית ו-Q אוניטרית, אז אנחנו מזכים שני דברים. אחד, ש-Q בנויה מהווקטורים עצמיים של A כמטריצה מלחסנת את A. שתיים, בגלל ש-Q אוניטרית, אנחנו גם מזכים שהעמודות האלה, שהם וקטורים עצמיים של A, הם בסיס אורתונורמלי. וזה הבסיס שאנחנו דורשים. כן, זה הכיוון שאם A מטריצה לחסינה אוניטרית, אז יש בסיס אורתונורמלי שבנוי מווקטורים עצמיים של A. אוקיי? אז ככה הוכחנו על זה. אוקיי. עכשיו כיוון שני. נניח שיש לנו בסיס אורתונורמלי B, שהוא מורכב מהווקטורים עצמיים של A. אז אנחנו יכולים לרשום את הדבר הזה כעמודות. מה נקבל? נקבל מטריצה שבנויה מעמודות הווקטורים העצמיים של A. אבל זאת מטריצה אחד שהיא מלחסנת את A כמטריצה שיש בעמודותיה את הווקטורים העצמיים של A. שתיים שהיא אוניטרית, כי היא בנויה מעמודות שהם בסיס אורתונורמלי למרחב. אם ככה, Q אוניטרית ו-A לחסינה אוניטרית. כן, זה הברור. Q אוניטרית, כי על העמודות שלה יש וקטורים אורתונורמליים, וקטורים שמהווים בסיס אורתונורמליים. A לחסינה אוניטרית, כי מטריצה שבה הוקטורים העצמיים הם על העמודות, שככה יצרנו את Q, כאשר הוקטורים העצמיים הם של A, מוגדרת כמלחסנת את A. אוקיי, יפה. יש לנו טרנספורמציה שהיא לחסינה אוניטרית. זאת אומרת, עכשיו אנחנו נזים את החלק השני עם הטרנספורמציות. אם יש לנו טרנספורמציה של לחסינה אוניטרית, אז קיים בסיס שבו T מוצגת כמטריצה, כמטריצה אלכסונית, כן, כן. אם ככה, אז אפשר לומר ש-B הם וקטורים עצמיים של A, כי ככה אנחנו נציג את הטרנספורמציה בבסיס הזה. אוקיי. נראה לי שפה פספסתי משהו, משהו פה לא היה ברור לי. אם יש לנו טרנספורמציה שהיא לחסינה אוניטרית, אז יש בסיס שהוא אורתונורמלי, ככה ש-T מיוצגת בו כמטריצה אלכסונית. אוקיי, מכאן מסיקים ש-B הם וקטורים עצמיים של T. אני מודה שלא הוכחתי את זה ממש מספיק טוב. אבל נמשיך. נניח ש-B הוא אורתונורמלי, שמורכב מווקטורים עצמיים של T. אם ככה, T מיוצגת פה על ידי מטריצה אלכסונית, כי T על בסיס של וקטורים עצמיים, על בסיס של וקטורים עצמיים היא מטריצה אלכסונית, אבל בגלל שבי בסיס, אפשר לומר ש-T לחסינה אוניטרית. אני מודה שאני לא מסביר את זה מספיק טוב. טוב, סליחה. אוקיי, אם יש לנו טרנספורמציה מ-V ל-V, וה-T היא טרנספורמציה לחסינה אוניטרית, אפשר לומר שהיא טרנספורמציה לחסינה אוניטרית אם ורק אם המטריצה המייצגת את T לפי בסיס אורתונורמלי B היא מטריצה אוניטרית. זה אני יותר מתחבר, זה לא ממש הבנתי מה רוצים פה, משהו פה לא היה ברור. טוב, בסדר, אבל בכל אופן יש משפט, המשפט מה שאמרנו כרגע זה ש-T טרנספורמציה
לחסינה אוניטרית, אם ורק אם קיים בסיס אורטונורמלי, שבו המטריצה המייצגת את E היא מטריצה אוניטרית. אוקיי, בואו נוכיח את זה. אם יש לנו T מ-V ל-V, שאנחנו יודעים, שימו לב, זה אם ורק אם, אז נתחיל מהכיוון הזה, נסיים פה ונעשה פעם אחת מהכיוון הזה לכיוון הזה. אוקיי. אם יש לנו טרנספורמציה T מ-V ל-V, שאנחנו יודעים שהיא לחסינה אוניטרית, ו-B הוא בסיס אורטונורמלי כלשהו של V, אנחנו רוצים להראות ש-T על בסיס B, המטריצה הזאת, היא לחסינה אוניטרית. אוקיי. לפי ההגדרה, טרנספורמציה לחסינה אוניטרית, אם טרנספורמציה לחסינה אוניטרית, אז קיים לנו בסיס B, ככה ש... בסיס אורטונורמלי לדעתי B tag, ככה ש-T לפי B tag הוא מטריצה אלכסונית. כן, בסיס אורטונורמלי. אז בואו נסתכל על מטריצת המעבר מ-B ל-B tag, זה מטריצה שמעבירה מבסיס אורטונורמלי לבסיס אורטונורמלי, כי B ו-B tag הם בסיסים אורטונורמליים. אבל מטריצה שמעבירה מבסיס אורטונורמלי לבסיס אורטונורמלי זה ההגדרה של מטריצה אוניטרית. מטריצה כלשהי היא מטריצה אוניטרית אם ורק אם היא מעבירה עבור טרנספורמציה T מ-V ל-V בסיס B כלשהו של V, בסיס B אורטונורמלי כלשהו של V לבסיס B tag אורטונורמלי. אוקיי. אם ככה אנחנו יכולים להגיד שאם אנחנו נעשה Q מינוס 1 T Q, נעביר את T לפי B ל-T לפי B tag, אבל אמרנו ש-B T לפי B tag זאת מטריצה אלכסונית, לכן אנחנו רואים ש-T מלוכסנת אוניטרית למטריצה אלכסונית, ולכן T לחסינה אוניטרית. אוקיי. עכשיו, הפוך. אם יש לנו טרנספורמציה וקיים בסיס אורטונורמלי, ככה שהמטריצה המיוצגת על ידי היא לחסינה אוניטרית. אם ככה, אנחנו יכולים להגיד שאם היא לחסינה אוניטרית, אז יש מטריצה אוניטרית שתלחסן אותה, בהתאם לככה שהיא לחסינה אוניטרית. הנה הלחסון. אוקיי. אבל, בגלל ש-Q אוניטרית, ו-B הוא בסיס אורטונורמלי, ולפי הגדרת Q היא תעביר את B לבסיס אחר אורטונורמלי, B-Tag, אז אפשר בעזרת Q לעבור מ-B ל-B-Tag. כלומר, שמי מטריצה שמיוצגת על ידי B, בעזרת Q נעבור למטריצה שמיוצגת על ידי B-Tag. אבל, אנחנו יודעים שהבסיס B-Tag הוא בסיס אורטונורמלי. אם ככה, ואנחנו יודעים שהביטוי הזה הוא ביטוי שנותן לנו מטריצה אלכסונית. אם ככה, אז מה זה T לפי B tag? זה הביטוי הזה. אבל מה זה הביטוי הזה? זה בעצם מטריצה אלכסונית. אם ככה, אז הוכחנו שקיים בסיס שהוא אורטונורמלי, כך שהטרנספורמציה לפי הבסיס הזה היא מטריצה אלכסונית. ואם ככה, זאת אומרת ש-T לחסינה אוניטרית. אז מה שהראינו, זה שאם יש לנו טרנספורמציה ליניארית, אז היא לחסינה אוניטרית, אם ורק אם המטריצה שמיוצגת לפי בסיס אורטונורמלית היא אוניטרית.
רגע, שתהיה משהו פה גם, לא מסתדר. בכלל בפרק הזה הוא נורא מבלבל, אני מתנצל שזה מבלבל, אני יודע, ואני מניח שזה גם מבלבל אתכם בגלל שאני מתבלבל. רגע, בוא נראה. כן. אני חושב שמה שחסר פה שהוא יצא להגיד שהיא לחסינה אוניטרית. זאת אומרת, שאם יש לנו טרנספורמציה, אז הטרנספורמציה לחסינה אוניטרית, אם ורק אם המטריצה הזאת, שמייצגת את T לפי הבסיס האורטונורמלי, היא לחסינה אוניטרית. מה זה אומר לנו? את הקשר בין הטרנספורמציות למטריצות. מה שעכשיו קצת מסביר את כל הסיפור הזה. אז הראינו שאם T היא טרנספורמציה לחסינה אוניטרית, ויש לנו בסיס אורטונורמלי, אז יש לנו בסיס כלשהו B, ככה ש-B tag, ככה שהטרנספורמציה הזאת אלכסונית, כן? כי T לחסינה אוניטרית, אם קיים בסיס ככה ש... בו, או אורטונורמלי, בו, T מיוצגת על ידי, על ידי מטריצה אלכסונית, אז ניקח Q שהיא מטריצה אוניטרית שמעבירה בין הבסיס B ל-B tag, שהם אורטונורמליים, ולכן Q אוניטרית. לכן אנחנו נוכל לרשום את T לפי B, ולהגיד שהיא דומה למטריצה אלכסונית, T B tag, ולכן T לפי B היא... אלכסונית. יופי, אחרי זה קצת יותר ברור. אז שוב, אם T ל-V ל-V וקיים לנו, זה היה עכשיו משפט ההפוך, אם יש לנו טרנספורמציה וקיים בסיס אורטונורמלי, ככה שהמטריצה הזאת לחסינה אוניטרית, אז אנחנו יכולים להגיד שיש לנו מטריצה אוניטרית שמקיימת את הדבר הזה. למה? כי T ל-V ב היא לחסינה אוניטרית, אז קיימת מטריצה אוניטרית שמלחסנת אותה. אם ככה, אז קיים איזשהו בסיס בי טאג לפיו T תהיה אלכסונית ממש. טוב, בסדר. ממש מבלבל, אני מודה, אבל אני מקווה שהרעיון היה ברור. אוקיי. בוא נסתכל עכשיו על מטריצות וטרנספורמציות שאפשר ללחסן אוניטרית. עולות לי פה עמוד 5 גם. מטריצות הן טרנספורמציות שאפשר ללחסן אוניטרית. אז כדי שאנחנו נוכל ללחסן כאשר F שווה ל-R, אנחנו נקרא לזה לחסון אורטוגונלי, כי אנחנו מעל הממשיים. עבורן אנחנו יכולים לומר שמי שיכול לעבור לחסון אורטוגונלי הם רק המטריצות הסימטריות. מעל C אנחנו יכולים לומר שטרנספורמציה היא לחסינה אוניטרית. אז מה אנחנו יכולים לומר? אנחנו רוצים להסיק את הדבר הזה. כלומר, אנחנו רוצים להסיק מה התנאי כדי שטרנספורמציה תהיה... יותר נכון, מה אנחנו יכולים להסיק מזה שטרנספורמציות הן לחסינות אוניטריות? מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? מה התנאי ההכרחי לכך שטרנספורמציה תהיה לחסינה אוניטרית? אז מעל הממשיים זה פשוט כל הסימטריות. מעל המרוכבים עכשיו אנחנו צריכים למצוא מה התנאי. אנחנו נמצא שהתנאי בסופו של דבר הוא התנאי הזה. ש-T ו-T ו-T צמוד מתחלפות. כלומר, T-T צמוד שווה ל-T צמוד T. כלומר, מתחלפות מבחינת הכפל. איך נראה את זה? אם T היא טרנספורמציה ליניארית שהיא לחסינה אוניטרית,
אם ככה אנחנו יכולים לומר שקיים בסיס אורתונורמלי בי, ככה שהמטריצה המיוצגת לפי הבסיס הזה היא אלכסונית, שימו לב בסיס אורתונורמלי. עכשיו בואו נסתכל מה קורה עבור הטרנספורמציה הצמודה. במקום לכתוב ככה אנחנו יכולים להוציא את הכוכבית החוצה, אם ככה אז יש לנו כוכבית על מטריצה אלכסונית, כוכבית על מטריצה אלכסונית זה משוחלף וצמוד, עדיין נשאר לנו מטריצה אלכסונית, אם ככה גם זאתי וגם זאתי הן אלכסוניות. אבל שתי מטריצות אלכסוניות, בהתאם למטריצה שיש לה רק איברים על האלכסון, הן מתחלפות אחת מהשנייה. כלומר, אם נכפיל בצורה הזאת, ואם נכפיל בצורה הזאת, נשמור על השוויון. ככפל, כשוויון, בין כפל מטריצות אלכסוניות. אפשר להכפיל משני הצדדים. אם ככה, אנחנו יכולים להכניס פנימה את התאים בכל צד, לקבל את השוויון הזה. מכאן אנחנו נלמד שיש שוויון בין הביטוי הזה לביטוי הזה. ונקבל את הביטוי הזה. וזה ביטוי חשוב. כי כל המטריצות, או הטרנספורמציות יותר נכון, שמקיימות את הביטוי הזה נקראות נורמליות, והן לחסינות אוניטריות, שוב פעם, מעל F שווה C. מעל המרוכבים. לא מעל הממשיים, מעל המרוכבים. אוקיי. אז אנחנו נקרא להם טרנספורמציות נורמליות, שהיא טרנספורמציה ליניארית, במרחב מכפלה פנימית מעל F, שמקיימת T תיצמות שווה ל-T תיצמות T. כלומר, התחלפות עם התיצמות שלה. אותו דבר נעשה הגדרה עבור מטריצות, שמטריצה נקראת נורמלית, אם ורק אם מתקיים הדבר הזה, שוב פעם מאוד דומה. מתחלף עם הצמוד. אז מי הן הטרנספורמציות הנורמליות? בין היתר, ושימו לב, בין היתר, לא רק, הן הטרנספורמציות הצמודות לעצמן, סימטריות והרמטיות, סימטריות מעל המשיים, הרמטיות מעל המורכבים, אנטי-הרמטיות או אנטי-סימטריות מעל המשיים, אוניטריות מעל המורכבים, אורתוגונליות מעל המשיים. ואלה רק מקרים פרטיים של טרנספורמציות או מטריצות שהן נורמליות. ועכשיו, אם אני אצליח למצוא את שיעור, אם אני אצליח למצוא את העמוד הבא, אני מאוד אשמח. אני מאוד אשמח. אבל אני לא מצא את העמוד הבא וזה משגע אותי. הנה העמוד הבא, יופי. עכשיו מה שאנחנו נראה, זה דוגמאות לטרנספורמציות, למטריצות, שהן נורמליות, לחסינות אוניטרית, לא נורמלית, אנחנו נראה. אם יש לנו את המטריצה הזאת, המטריצה הזאת לא אורתוגונלית, לא סימטרית ולא אנטי-סימטרית. יחד עם זאת, מתקיים הדבר הזה. משמע, המטריצה הזאת נורמלית, אבל היא לא אחת המטריצות במקרים הפרטיים שאמרנו. מהי המטריצה הזאת? גם המטריצה הזאת היא מטריצה נורמלית, כאשר אם נעשה לה משוחלף צמוד נקבל 2, 2, מינוס 2i, 4, מינוס 2i, כן? כי לקחנו קודם כל משוחלף, אז החלפנו בין זה לבין זה, ואז לקחנו צמוד, אז את המינוס לפני ה-i פה, את הפלוס לפני ה-i פה הפכנו למינוס, ואת זה הפכנו גם למינוס, מינוס ומינוס. אוקיי? אם נעשה כפל בין ה-a ל-a צמוד, נקבל אותו דבר בין אם נעשה a צמוד כפול a, שזה ההגדרה להתחלפות עם הצמוד, כלומר, זה ההגדרה למטריצה נורמלית. יחד עם זאת, זאת לא מטריצה אוניטרית, זאת לא מטריצה הרמטית, זאת לא מטריצה אנטי-הרמטית. מה שאני רוצה להראות פה זה שמה שאמרתי, את המקרים האלה הפרטיים שלמדנו, זה רק מקרים פרטיים, יש גם טרנספורמציות שהן לא אוניטריות. הן לא, הן נורמליות, אבל הן לא כל הדוגמאות שראינו. הנה טרנספורמציה שהיא לא נורמלית, כלומר היא לא מתחייבת עם הצמודה. אבל מה חשוב בטרנספורמציות הליניאריות האלה? החשיבות שלהם כזאת. אז מטריצה נורמלית היא תנאי הכרחי לחסינות אוניטרית. אבל שימו לב, הכרחי זה לא תמיד מספיק. למה אני אומר את זה? כי אמנם זה תנאי הכרחי, אבל הוא לא מספיק מעל R. מעל R אנחנו צריכים גם, לא רק שהמטריצה תהיה נורמלית, אלא שהיא תהיה סימטרית בהכרח. זה מה שעוד הוכחנו בהתחלה. לעומת זה, מעל C, מעל המרוכבים, זה לא רק שזה תנאי הכרחי, זה גם תנאי מספיק להיות המטריצה או הטרנספורמציה נורמלית, וככה שהמטריצה או הטרנספורמציה הליניארית יהיו
לחסינות אוניטריות מעל C. אז, מטריצה נורמלית היא מטריצה שמקיימת AA צמוד או לטרנספורמציות TT צמוד שווה ל-A צמוד A או T צמוד A. מעל המרוכבים זה תנאי הכרחי ומספיק לחסינות אוניטרית. מעל המשיים זה תנאי הכרחי אך לא מספיק. ומה מספיק שם? סימטריות ללחסינות אוניטרית. אוקיי. אני יודע שהיה את החלק בהתחלה שהוא לא היה הכי ברור. כבר תמיד הוא לא היה ברור לי, כי הוא ממש מחרפן בין המעבר בין המטריצות לטרנספורמציות. אבל בסדר. אז התחלנו במבוא, שאומר מה דורש, מה נדרש, אז אני רק עושה ריוויו. כאילו תקצור. מה נדרש כדי שטרנספורמציה או מטריצה תהיה לחסינה? לחסינה. אנחנו צריכים שהיא תתפרק לגורמים ליניאריים מעל השדה שלה, ושהריבוי האלגברי של כל ערך עצמי יהיה שווה לריבוי הגיאומטרי. ריבוי אלגברי של כל שורש אופייני יהיה שווה לריבוי, של כל שורש או פולינום אופייני יהיה שווה לריבוי הגיאומטרי. ואז דיברנו על לחסון אורתוגונלי, ואמרנו שזה הסימטריות בממשיים, ואמרנו שכל מה זה סימטרית היא לחסינה אורתוגונלית מעל הממשיים. עברנו לדבר על מטריצות אוניטריות, ואמרנו שמטריצה ריבועית היא אוניטרית אם ורק אם קיימת מטריצה, שמטריצה A היא לחסינה אוניטרית אם ורק אם קיימת מטריצה אוניטרית, שכשאני אכפיל את A בה משמאל ומימין, כאילו אם נכפיל את A לפי לחסון, אנחנו נקבל מטריצה לחסונית, ואז אנחנו רואים ש-A היא מטריצה לחסינה אוניטרית, ו-Q היא מטריצה האוניטרית המלחסנת אותה. דיברנו על זה ש... המטריצה האוניטרית שמלחסנת בנויה בעצם מהווקטורים העצמיים של A, ואז לכן אנחנו דורשים גם שהיא תהיה אוניטרית, כלומר שהיא תהיה בסיס, שהמטריצה Q תהיה אוניטרית, כלומר שעמודותיה הם בסיס אורתונורמליים, ושהם יהיו וקטורים עצמיים, ולכן אנחנו דורשים שקיים בסיס אורתונורמלי, ככה שהמטריצה המלחסנת של A של לחסינה אוניטרית, אם קיים בסיס כזה של וקטורים עצמיים, בסיס אורתונורמלי, אז אנחנו יכולים ליצור מטריצה מלחסנת שהיא אוניטרית. והוכחנו את זה. אותו דבר אמרנו עבור טרנספורמציות. אנחנו צריכים שיהיה בסיס אורתונורמלי שבו, שהוא בנוי מהווקטורים עצמיים, ובו המטריצה T מיוצגת על ידי מטריצה אלכסונית. המשכנו, הוכחנו, ואמרנו ששוב פעם, אוקיי, ש-T היא טרנספורמציה לחסינה אוניטרית, אם המטריצה המאחסנת אותה לפי בסיס אורתונורמלי, היא לחסינה אוניטרית. זה העיקרון המשפט שנורא בלבלתי אתכם. שטרנספורמציה ליניארית היא לחסינה אוניטרית, אם ורק אם המטריצה המייצגת אותה, את הטרנספורמציה, לפי בסיס אורתונורמלי, היא לחסינה אוניטרית. מקווה שאחר זה קצת יותר ברור. המשכנו ודיברנו על מטריצות וטרנספורמציות שאפשר ללחסן אוניטרית. אמרנו שמעל F שווה R אנחנו מדברים על לחסון אורתוגונלי ומדברים על מטריצות סימטריות. מעל המרוכבים חיפשנו תנאי לכך שמטריצה תהיה לחסינה אוניטרית. הגענו לתנאי שכדי שמטריצה תהיה לחסינה אוניטרית מעל המרוכבים אנחנו צריכים שיתקיים הדבר הזה. כלומר ש... הטרנספורמציה, בכפל עם הטרנספורמציה הצמודה, שווה לטרנספורמציה הצמודה כפול הטרנספורמציה, כלומר יש חילוף בכפל עם הטרנספורמציה הצמודה. ואז הגדרנו טרנספורמציות שעונות על הדבר, לכן טרנספורמציות נורמליות. ואמרנו שיש לנו מקרים פרטיים של טרנספורמציות נורמלית, ואלו הן צמודות לעצמן, הרמטיות, סימטריות, אנטי-הרמטיות, אנטי-סימטריות, אוניטריות ואורתוגונליות. ואז אמרנו שכל אלה הם בעצם מקרים פרטיים של מטריצות נורמליות, אבל הם לא מכסות את כל המטריצות הנורמליות. זאת אומרת שכל אלה, כל המטריצות האלה מקיימות שהמטריצה, את התנאי הזה למטריצות שלהם, או את התנאי של ה-TT כוכבית לטרנספורמציות שלהם.
ואז עברנו לדף שאני תמיד מאבד. הצילו, אני שוב פעם לא מוצא אותו. דווקא דף חשוב. הזכרתי, נזכרתי איפה. פה הראינו את הדוגמאות שבהן יש לנו מטריצות שהן נורמליות, כלומר, המטריצה מתחלפת עם המטריצה הצמודה לה בכפל, יחד עם זאת, הם לא אחד מהמקרים הפרטיים שלנו, והראינו כמה דוגמאות. ובסופו של דבר, הגענו למסקנה הסופית שנורמליות, בין עם טרנספורמציה, בין עם מטריצה, היא תנאי הכרחי ללחסינות אוניטרי באופן כללי, היא תנאי מספיק מעל המורכבים, היא לא תנאי מספיק מעל הממשיים, בה כדי שמטריצה תהיה לחסינה אורתוגונלית, אנחנו חושבים שהיא תהיה סימטרית. טוב, אני מקווה שזה ברור, סליחה על חוסר הבהירות שהיה בהתחלה, והבלבולים, קרדיט כמובן לא לי, וזהו, ותודה רבה לכם כמובן, זה הכל.